מאוד אוהבת לשיר, מאוד אוהבת לשחק. ככה? ככה? לא, זה סבתא סורגת. נו, מה רצית? לעשות לך גבות, זה מה הוא רצה. זה לעשות לך שפם. ככה עושים, מסתכל. תעשה מתן? ככה? כן. ככה? ככה. ככה? מתן, תעשה עכשיו אתה. המרוקאיות זה הרבה יותר כאילו, הרבה יותר גדול וזה. אוי! מה נעשה סופר כיף רג'ליסטי? מתן, תעשה, רגע, מתן, תעשה בשביל ההסרטה. מתן, מה נעשה? ביי! الحليب يمين לא, אבל הגבר מוריד. הגבר מוריד. אני בוס. אני מוריד. בבקשה, רוצה? נעשה את זה. יאללה, נו. אני חייב מקצועי. או, יפה. טוב, את מרוקאית? זה מקצועית על הזה, על הדגסת. כך הוא היה בא, אומר, אתה תופס אותה, אומר לה, אני בוס. אני בוס, אני מוביל. זה כבר לי, הסתיגה לי, ככה למדתי לרקוד. שברת לי את היד, את לא בכושר. אני בוס. בקיצור, הוא היה עושה ככה. אני סלסה, הוא מראה קודם לבד. לא כך בחודה, ככה הוא היה תופס, בחיי, ככה. ככה בחודה. ואתם צריכים... בבקשה, בסמי. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. ככה הוא תופס את הבחורות. Bésame mucho, que tengo miedo a perderte y perderte después. Quiero tenerte en mis brazos, besarte muy lejos. זה, מוריד, זה, ועכשיו הוא תופס. כאילו זה, אתה אומר לה, זה. אני בוס, ואז... זה... ככה עושה, La ba ba do ba ba la ba boom. Ya do. Ya boogie. Do it for it. Oh Rudy. Do it for it. Oh Rudy. La ba. La ba ba do ba ba la ba boom. Oh Rudy. Do it for it. Tutti frutti, horuti. Tutti frutti, horuti. בא בלומה, אחד בא בלובה, אחד במבום.